להשבת החטופים כולם, לרפואת הפצועים, לעילוי נשמת הנופלים, החללים, ולכוחות לעם ישראל, לבשורות טובות, בעזרת השם. פרשת נוח, עמק דבר, הנציב מוולוז'ין. אומר הקדוש ברוך הוא, אמחה את כל האדם אשר בראתי על פני האדמה, כי ניחמתי כי עשיתים. הביטוי הזה, כי ניחמתי כי עשיתים, הוא ביטוי מאוד בעייתי כלפי הקדוש ברוך הוא. אם אנחנו נמצאים תחת קדוש ברוך הוא, שכביכול טועה בהחלטות שלו, החליט לברוא בני אדם והגיע למסקנה שזו הייתה טעות פטלית, אז אנחנו מקבלים קדוש ברוך הוא אנושי. לכן חייבים להבין מה זה הדבר הזה, מה זה כי ניחמתי כי עשיתים. אומר הנציב, אשר תיקנתי בזה האופן כאשר המה אתה. קודם כל הגדרה, זה המשך לדברי הנציב שדילגתי, אשר בראתי אותם האנשים שכבר נבראו אמחה. כלומר, אני לא משנה את ההחלטה לברוא אדם, אבל אלה שנבראו צריך למחות אותם, ובאופן מדויק יותר, אופן התיקון, אופן התבנית האנושית שהייתה עד ימי המבול, היא הבעיה, וזה צריך להשתנות. אלא יש לשנות סדר הבריאה. ממילא אם חטא הנברא עד כה, כלומר, אנחנו מדברים על שינוי תבניתי של האנושות. פה המקום להזכיר, אני חושב שהזכרתי גם בשנים עברו, את שיטת הכלי הקר. נדמה לי זה הכלי הקר. על הקשת. הרי יש שאלה, הקשת הזאת תמיד הייתה בעולם? או שהגיעה לעולם אחרי המבול? החוק הפיזיקלי הזה, שבמפגש ראייה, זווית מסוימת, בין מים לאור, לשמש וכו', זה יוצר את צבעי הקשת. זה לא היה קודם. זה כאילו הומצא אחר כך, זה התחיל קודם. איך זה עובד? ויש בזה שלוש שיטות. שיטה אחת, זה תמיד היה. אבל אחרי המבול, הקדוש ברוך הוא לוקח את הקשת שתמיד הייתה, כסימן קשת. סימן שיש לו גם מהויות, כי צבעי הקשת זה מיוחס למידות האלוקיות, הצבעים הבהירים חסד, האדומים דין, האמצע תפארת, רחמים. יש הרבה הסברים. שיטה שנייה, כן, הקדוש ברוך הוא ברא את הקשת כפשוטו אחרי המבול. שיטה שלישית, היא השיטה של הכלי הקר, נדמה לי, שאומר את הדבר החשוב מאוד הבא. בעצם, החוק הפיזיקלי הזה תמיד היה, חוק הטבע הזה תמיד היה, אלא מאי? שמעולם בני האדם לא ראו את הקשת. למה? כי העננים של הימים שלפני המבול היו עננים עוצמתיים מאוד, שמחים מאוד, עצומים מאוד. למה? כי כל כוחות הטבע בעולם, ובכלל זה האדם, היה עוצמתי מאוד מאוד, הוא היה אדיר. איך אנחנו רואים את זה? אנשים חיים כמעט 1,000 שנה. בני אדם שחיים 1,000 שנה. למה אנחנו לא חיים 1,000 שנה? הגוף לא מחזיק את זה. גם הנשמה לא מצליחה להאיר חיים בגוף בצורה מספקת בשביל שזה יקרה. אז אנחנו מגיעים לגיל מבוגר, שפעם הוא היה בדיחה בכלל. אם בן אדם מדור המבול היה נקלע לשבעה של בן אדם בין 110, 120 היום, הוא היה יוצא משם בתחושת אסון. איך הקדוש ברוך הוא עושה דבר כזה? להרוג ילד שעוד לא עשה כלום פה בעולם. לא הגיע לשום דבר. פחות מ10% או 10% משנות חיים. מה זה הדבר הזה? הוא היה גמור מזה. אבל אנחנו התרגלנו לסדרי גודל אחרים. מה קרה? אומר המלבין, קדוש ברוך הוא מבין, עוד מעט נבין גם את המבין,
שהעוצמות הללו הן שהביאו את האדם לכישלון שלו, הוא לא עומד בעוצמות האלה. בשנות החיים הארוכות שגם נובעות מהעוצמות האלה, ולכן מתחיל תהליך של הורדת העוצמות. אנחנו נראה במניין השנים שאחרי המבול ירידה לעומת לפני המבול. אני מזכיר שנוח הביא את הילד הראשון שלו לעולם בגיל 500. 500. אז אחר כך זה יורד למאות ספורות, ואברהם אבינו, סוף הפרשה שלנו, תחילת הפרשה הבאה, כשיש לו ילד בגיל 100 ולשרה בגיל 90, נופלים מצחוק ויפול אברהם על פניו היצחק. מה מצחיק? נוח 500, אף אחד לא צחק. התבנית האנושית משתנה. כיוון שהתבנית האנושית משתנה, כל הטבע נחלש, ואז יש עננים שדרכם אפשר לראות קשת. זה עצמו הסימן שלא יהיה מבול, כי לאדם אין יכולות עוצמתיות ויכולות השחתה שהיו לו קודם. זה לא חיצוני, זאת שיטת הכלי הקל. ברוח זו אומר הנציב, התבנית האנושית תשתנה. זה לא יהיו אותם עוצמות, אותם כוחות, אותם שנות חיים וכולי. ועדיין השאלה, מה קרה לקדוש ברוך הוא כביכול, מה הוא שינה את דעתו, מה קרה פה? והמלאכה הזו אינה חס וחלילה המלאכה ממש. אלא כך היה צריך להיות מתחילת הבריאה בזה האופן, ושישתנה לאופן אחר. כדי שיהיה אפשר גם היום נמצא איזה איש או מקום מיוחד באותה שלווה וטוב שהייתה לפני המבול, ולא יהיה כחדש תחת השמש, כמו שביארנו לעיל בשינוי שנעשה באדם הראשון ובאשתו. שיטת הנציב, גם אדם הראשון הוא סדר גודל אחר של חיים מכולן. אחר כך אשתו היא מדרגה אחת פחות, אחר כך האנושות הולכת ויורדת עד המקום הזה שאנחנו מכירים היום. אז אם זאת הייתה טעות לברוא את העוצמות הללו, למה הקדוש ברוך הוא עשה אותן? תשובה, זאת לא הייתה טעות. זאת הייתה אידאה, מציאות אוטופית כזאת. מושלמת, שברגע שטבעת אותה בעולם, יהיה אפשר לחזור אליה. הנציב מדבר על יהיו אנשים שיזכו לזה, יהיו מקומות שיזכו לזה, הוא מכוון לזה שירושלים, שארץ ישראל וגן עדן, יש להם את אותו די.אן.איי, ויבואו ימים וארץ ישראל תהיה כזאת וכולי. יש אנשים שיוכלו לחיות בשלווה המופלגת הזאת, בהרמוניה הזאת וכולי. אבל אני רוצה לקחת הנציב לדבר יותר גדול ולומר, העולם ישוב למקום מתוקן אחרי שהוא עבר את המסע הזה, ויוכל גם לצלוח את אותן עוצמות, את אותן מידות נפש עוצמתיות, לחיות את העולם בצורה טובה. כלומר, זה כמו לוחות ראשונים, לוחות שניים, בסדר? ותורת משיח. זה כמו בית מקדש ראשון, שני ושלישי. יש לנו איזו אידאה מאוד עוצמתית, העולם לא עומד בה, אבל היא כבר נטבעה בעולמנו, אפשר יהיה לחזור לשם. וכולי וכולי. זה כמו החטא האדמה, העץ פרי עושה פרי. כן, נכון, בדיוק. לגמרי. אני רואה שגם אמיר כתב את זה. אז הנה, אז טובים השניים, אחד. האמת שאני שאלתי הפוך, כי גם לי זה הקפיץ את הזיכרון של המקרה הזה, אבל אני שאלתי הפוך, כי בשונה מאדם שעוצבה האידאה ואחר כך יורדים, אבל אפשר לחזור אליה, זו אידאה אולי שעלתה במחשבה, אבל בפועל לא פגשנו אותה במציאות, אז השאלה אם יש הבדל ביניהם, כלומר, שאת הדרגה הזאת של עת פרי עושה פרי לא נוכל לפגוש. כן, אבל הגמרא אומרת שיש דוגמאות כאלה בעולם. יש סוגים של צמחים שהם בחינת עץ פרי עושה פרי. ברח לי השם, זה הצלף באילנות. יש דוגמה באילנות, יש דוגמה בעשבים, זה גמרא מסכת שבת כמדומני. וכלומר, יש מציאות כזאת. בצורה שלמה זה לא נעשה. יכול להיות שזו אידאה עוד יותר גבוהה, עוד יותר גדולה, כן? טוב, מישהו מוסיף עוד? רגע, מה ש...
אמיר שאל, זה נדמה לי שמופיע בפסקה המפורסמת של הרב קוק, של בקשת האני העצמי, באורות הקודש. נדמה לי ששם הוא כותב את היקה של אדם הראשון, ואז הוא גם מביא את חטא האדמה, שהיא לא גילתה את הכוחות שלה כמו שצריך, ונדמה לי שהמסקנה בפסקה היא, של הרב קוק שם, היא לומר שבסופו של דבר יתוקן העולם, וכן נגיע לכוחות המקוריים, העוצמתיים, המלאים של כל הדברים האלה. הירח, הלבנה שמייתה את עצמה, והעץ פרי, וכל הדוגמאות הללו. אז כן, יש תקווה. כן. דברי הרב זה לגבי מה שהדינה אומרה, האם זה דומה לאיזה אמיר אמר, האם יש הבדל בין אידאה שהופיעה בעולם לבין אידאה שהיא רק הייתה דיבור אלוקי? זהו, אז אני אומר שמהרב קוק רואים שאין. לא נראה שיש הבדל מהותי ביניהם. אוקיי. בסופו של דבר זה כן היה אולי מחשבה אלוקית, היא כדבר קיים. בסופו של דבר כן זה כן יהיה בעולם, כן יופיע בעולם בצורה מלאה. עכשיו, רציתי עוד הערה אחת לגבי הניחמתי כי עשיתים. השבוע יצא לי לדבר עם הרב צחי למן, והוא העיר נקודה מאוד יפה על הכביכול חזרה בו של השם יתברך ממה שהוא ברא. אז הוא אמר שזה בעצם אמירה חיובית לגמרי. שמה? שיש לי אמון, השם אומר יש לי אמון כל כך גדול בבני אדם, שאני נותן להם צ'אנס שני. אם באמת ניחמתי כי עשיתים כפשוטו, אז זהו, נגמר העולם, לקפל את האוהל, לא יודע, ולסגור את הסיפור, ונגמר. השם החריב בעולמות והחריבם. אבל הוא אומר הפוך, שבאמת השם יתברך אומר שבראתי כזה יצור טוב, כזה יצור שיכול להגיע לגדולות, יש לי אמון כל כך גדול בבני אדם שאני נותן להם צ'אנס שני. אני נותן להם עוד אפשרות לממש את הפוטנציאל הטוב שבהם. ומזה התגלגלנו לשיח, של זה הייתה השיחה באופן כללי, של נתינת אמון בילדינו, בתלמידינו, בשומעי לקחינו, שזו הדרך הרבה יותר אפקטיבית ונכונה להוציא כוחות מבן אדם מאשר לבקר ולהחליש ולהקטין ולהעניש, זה לא מוביל לשום מקום. אז זה מה שהשם יתברך עשה כאן, נתן אמון בבני אדם עד כדי כך שהוא נותן לנו צ'אנס שני ולא לגמרי מתייאש מאיתנו. נפלא, תודה רבה. אני רוצה לוודא שהבנתי. אמרנו שיש את השינוי, למשל בשנות האדם, שמבטא שינוי בעוצמות חיים, ושזה גם משליך על הטבע, מה שאמרנו על החוזק של העננים ועל הקשת. כן. אבל איך זה קשור לניחמתי? בשורה השנייה, המלאכה, זה הימלכות, כאילו להתייעץ, או שזה מושג אחר? זה מה שהוא אומר, אינו חס וחלילה המלאכה ממש. לא שהקדוש ברוך הוא נמלך בדעתו ואומר, אוי, איזה טעות עשיתי. אלא למראית עין אנושית זה נראה כך, כביכול קדוש ברוך הוא שינה את הדרך הזו, טעה, אבל הכל תכנון, הכל לכתחילה היה צורך באדם מלא עוצמות, מלא כוחות. גם אחרי שהאדם חטא היה צריך את אותה התחלה כדי שיהיה לאן לחזור, כדי שיהיה, כן, זה כמו העובר לומד ברחם את כל התורה כולה. אז בשביל מה אנחנו צריכים להטריח את עצמנו כל יום שישי ללמוד נציב מפולוז'ין? כבר אנחנו יודעים כל התורה כולה. תשובה, שכחנו. השאלה, אם שכחנו, בשביל מה הטריח את עצמו המלאך ללמד אותנו? תשובה, זה שאנחנו לומדים עכשיו, אנחנו נזכרים מה היה שם. אנחנו פוגשים את אותו מקום. לא שאני מתיימר שמה שאני אומר פה אמר המלאך, אבל מה שהנציב אומר אמר המלאך, בסדר? לכן יש מקורות פה. זה אמר המלאך. אז
אתה צריך את האידיאל בכל מקרה, אז הקדוש ברוך הוא למראית עין נמלך בדעתו. בעומק זה מסלול מתבקש. טוב. אגב, את אותו מסלול יש גם בבני זוג שנבראו דו פרצופין, וזה לא רק אדם וחווה, זה כולנו נשמה אחת בעליונים שנוסרה לחצי זכר, חצי נקבה, ירדה לעולם, התפתחה, ובסוף שמוצאים אחד את השני, אחד את השנייה, אז חוזר להיות אותו קשר שהיה בעומק בהתחלה כנשמה אחת. אז זה גם כן לשחזר ולא לחדש משהו שלא היה. תודה בדיוק, תודה רבה רבה. אוקיי, אנחנו ממשיכים רבותינו. ונוח מצא חן בעיני השם, באשר לא חזר מעיקר הבריאה. על כן מצא נוח חן שהוא ראוי לבנות ממנו העולם כמו שהיה ובסדר אחר. כביכול, נוח נאמן לתוכנית. לעיקר הבריאה. עיקר הבריאה, עולם חסד ייבנה, עולם אמונה ייברא, נוח מחובר למקום הזה. תמים היה, כשאנחנו מחובר לעיקר, כל האחרים עברו טיפול שורש. כן יהיה אדם, אבל אם בהתחלה זה היה אדם של שיניים טבעיות, עוצמתיות, עכשיו זה תותבות, עכשיו זה כזה. נוח היה מחובר לשורש כל הזמן. לכן אותו לא צריך לעקור ולהתחיל מחדש, אפשר להמשיך. תמים היה בדורותיו, צדיק משמעותו הוא בין אדם לשמיים, רשע הוא להפך, אבל צדיק תמים משמעו שהוא צדיק גם בין אדם לחברו. מאיר לנו פה הנציב הערה שאנחנו לצערנו יודעים אותה, לפעמים על בשרנו, לפעמים על החברה, שיכול להיות מצב של אדם שהוא צדיק ביחסים בינו לבין הקדוש ברוך הוא, אבל הוא לא צדיק בינו לבין הבריות. יש שם פערים, יש אפילו אנשים שבגלל שהם כל כך אוהבים את הקדוש ברוך הוא, הם לא סובלים את האנשים שהוא ברא, כי הם כביכול לא כל כך בסדר עם הקדוש ברוך הוא. כלומר, לפעמים זה האידיאולוגיה לדבר הזה. נוח היה צדיק, בן אדם למקום, תמים בן אדם לחברו, זה קשור למושג ישר שהרב הזכיר בשבוע שעבר, שמופיע בהקדמה של כל התורה כולה, הקדמה לספר בראשית של הנציב, בסדר, הרב דיבר על זה, אני לא ארחיב עכשיו. קצת מהדבר הזה, אבל אני לא אכנס לזה הרבה, ארחב דבר, כן, לשון חז"ל מסכת ברכות, צדיק וטוב, לא צדיק ורע, לא עושה את החלוקות האלה, בן אדם למקום, בן אדם לחברו, אבל בואו נדלג כדי להספיק, בואו נתקדם, בסדר? אם אפשר לרדת. ואימך את כל היקום, בסדר? כולנו יודעים שיש תמיד, במיוחד מאז דרווין, את הדיון הזה, גיל העולם, שנות העולם, והרבה הסברים. למשל הרב קוק, הרב קוק אומר, אני לא מוטרד מזה. התהליך של דרווין, שדרווין מתאר הוא תהליך התפתחותי, זה תהליך של אמונה, כי רק אם העולם יש לו מנוע אלוקי, יש לו התפתחות לטובה, אחרת למה הוא מתפתח לטובה? אחד. שתיים, מה שאתה רואה תהליכים ואדם קדמון וכו', הכל גנוז, הכל גלום בסיפור הבריאה, והוא ממש מתאר איך כל שלב בתהליך הבריאה יכול להיות גם אלפי או מיליוני שנים, הכל בסדר. זה הרב קוק. אבל יש עוד פרספקטיבות נוספות, והנה אחת מהם, ואימך את כל היקום, נמחו הגופות, ודייק הכתוב אשר על פני האדמה, סליחה, ודייק, תנו לי שנייה, בסדר? שנייה, אני פשוט בדלקת ריאות, שנייה אחת, שנייה, שנייה אחת. שרתי. רפואה שלמה לרב. תודה. שיהיה אמונית עצומה, כי אנחנו זכינו, הבית מדרש בכפר סבא, עשינו הקפות שניות עם תושבי קריית שמונה בנתניה, היה פילי פלאות. ושרנו שם, גם אני שרתי. השם יתברך, תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב.
ואז נהייתי חולה, ונהיה לי קושיות אמוניות עצומות עצומות על השם יתברך, על השיר הזה, ממש נהיה לי במשבר אמוני קשה מאוד מאז הדבר הזה. טוב, יאללה. אומר הנציב, נמחו הגופות, ודייק הכתוב, אשר על פני האדמה, דווקא אלו שהיו מונחים על פני האדמה. אבל נשתיירו כמה גופות שנפל עליהם עפר הרבה על ידי שטף המים, ונשארו הגופות קיימים. והן הנה עצמות שמוצאים חופרי ארץ ומוצאים עצמות מבריות שלא נמצא עתה בעולם. מזה שפטו הרבה שהיה לפני הבריאה הזו עולם אחר, ואז היו בריאות אחרות. באמת יש בבראשית רבה. כמה פעמים על הפסוק והנה טוב מאוד, מלמד שברא הקדוש ברוך הוא עולמות ומחריבן. ואמר, דן הניין, כאילו אלה מועילות, מענות את העולם, ודן לא הניין לו. אלה לא מענות אותו, אלה לא טובות, לא טובות לעולם. לכן הוא בזוהר הקדוש של הכתוב, ועם זבח שלמים קורבנו. מכל מקום קשה לדעתי לומר כן, שהרי מבואר בשמות רבה אלה תולדות השמיים והארץ, מה פסל שהבורא עולמות והיה מסתכל בהן ולא היו ערבים עליו ומחזירן את תוהו ובוהו, אם כן לא נשתיירו מהם שריד ופליט, אלא נראה שהעצמות האלה הם לפני ימי המבול, ואף על גב שנמצאים באקלים שאינם חיים שם, זה נעשה על פי ששינו את דרכם לארץ לפני המבול והלכו למקום אחר, ומה שמוציאים בריאות משונות, וממה שהרכיבו שני מינים שונים, ונולד על ידי זה בריאות משונות, כמו הפרד היוצא מהרכבת סוס וגמל, הייתה השגחה שהשתיירו עצמות אלה, כדי שיבוא הדור האחרון ויכיר סתרי טבע. טוב, אומר הנציב, יש ויכוח מה עושים עם כל העצמות של הדינוזאורים, כל המאובנים, כל הדבר הזה, מה זה? שתי שיטות. שיטה אחת, שהנציב לא מסכים איתה, היא שזה שייך לבורא עולמות ומחריבן. אותם עולמות קדומים היו בהם דינוזאורים. הקדוש ברוך הוא החריב אותם, החזיר לתוהו ובוהו. וזה, ואתה רואה זיכרונות מעולמות חריבים. הנציב לא אוהב את זה, כי מבחינתו חזרה לתוהו ובוהו, וחזרה להיתוך מוחלט של כל הדברים, ולא יכולים להישאר שלדים. לכן הוא אומר, המענה נמצא במבול. אני לוקח את, כלומר, המבול הוא התיך כמה גופות וכולי, שאתה שואל, רגע, ויש יצורים מוזרים. הרי לכאורה הקדוש ברוך הוא הכניס שניים, שניים מכל החי לתיבה. תשובה, כל היצורים המפלצתיים האלה, המוזרים האלה, הם באו לעולם בדרך החלאה. כתוב שם שרשי הרי אומר שברגע שהאדם השחית את דרכו, גם החיה השחיתה, ובאו מין על שאינו מינו. ומזה נולדו כל מיני מוטציות, כל מיני ילדים מוזרים, תולדות מוזרות, שאין אותן עצמות. עכשיו, אני אומר, עד כאן הנציב. אני אומר, זה לא כל כך משנה אם ההסבר הוא כך, או ההסבר הוא כך. ברגע שיש לך תופעת טבע מבולית בעולם, זה אומר שבתוך העולם, תמיד כשמחשבים את גיל העולם, מחשבים אותו לפי הסדר הנורמלי שלנו. כלומר, אם לוקח כך וכך שנים לצמוח ולגדול, אז מיליון, מיליוני שנים. אבל אם יש מבול, והמבול הזה מאיץ תהליכים, ואם יש עוצמות אדירות שלפני המבול, שזה גם תהליכים עוצמתיים בהרבה, אז אתה לא יכול לחשב את ימי העולם לפי מה שאתה מכיר מה שנחלש העולם. זה הצורה הפשוטה. בסדר? יכול להיות שהיו יצורי עוצמות כאלה, שכחלק מירידת כוחות העולם, הקדוש ברוך הוא מוריד גם את העוצמות מהחיות. אז אין דינוזאורים, אין את הדבר הזה. איך שלא יהיה, כנראה מתורה לא לומדים מדע, ומדע זה יושב על שני הצירים שהם לא משולבים, זה לא יושב על אותו מקום ואותה מהות. טוב, מי שרוצה להוסיף בכבוד. רק המשפט האחרון שהרב אמר, זה בעצם ההבנה שהמדע תפקידו על להסביר לנו את המה.
והתורה את הלמה, או למה. זאת אומרת, התורה היא לא ספר היסטוריה ולא ספר פיזיקה ולא שום דבר מעין זה, אלא היא נותנת המגמות של העולם. לאן חותרים, מה החיים הנכונים, מה הלא נכונים. והמדע תפקידו להסביר את המה, מה יש כאן, מה, איך זה בנוי, איך זה עשוי. לכן אין בכלל התנגשות, כי התורה לא מתיימרת להסביר דברים פיזיים, פיזיולוגיים, מדעיים, טכניים. תודה רבה רבה, תודה. אוקיי, ממשיכים? מישהו רוצה להוסיף? מישהו רוצה להוסיף? טוב. אל התיבה, אנחנו מדברים על היונה, נוח משלח את היונה, אז כתוב שהיא חוזרת אל התיבה, והוא שולח את ידו, והוא לוקח אותה. הבאתי את זה כי יש פה הערה מוסרית מתוקה ויפה. פרש הכתוב, שלא שווה אליו ממש, אלא אל התיבה, סמוך לתיבה. היינו משום שלא היה מה בפיה להשיב כמו שהייתה מלומדת, כסבורה שלא יניח אדוניה להשיבו ריקם. על כן עמדה בצידי התיבה ולא שבה למקומה. עד וישלח ידו ויקחיה אליו. אנחנו מדברים על השליחות הראשונה של היונה. היא חוזרת בעצם בידיים ריקות. עדיין אין בשורות טובות. והיא נבוכה מלחזור. היא אומרת, מה אני עכשיו? יש פה עולם שלם שמחכה לצאת מהצינוק. חכה להפריח את העולם מחדש. אני חוזרת ואני אומרת, אין לאן לחזור. לכן היא חוזרת ולא חוזרת. היא בסביבה, ליד, מטיילת ליד. עד שנוח שולח את ידו ולוקח אותה. אומר הנציב. חמל עליה, ואחזה בידה, אני לא יודע אם זה להחמה, כאילו לחמם אותה, להחזיר לה את הכוחות, אני לא יודע מה הכוונה בדיוק. אולי להחלימה. אז זה בטח טעות בהעתקה, אני מניח. אם מישהו פה עם חומש, אולי זה להחלימה? יש מישהו עם חומש פה? טוב. נלך להביא. אולי זה מלשון לחמם אותה? אז זה מה שהתלבטתי, אם זה להחימה, מלשון לחמם או להחלימה. אבל הרעיון אותו רעיון. עד שתנוח מעייפותה. עכשיו, מה ההערה המוסרית? שימו לב. הוא בא ללמדך. שכך ראוי לנהוג עם שליח כושל. כושל לא הכוונה שהוא יתרשל בתפקידו, אלא הכוונה שהוא הביא בשורה לא טובה. שלא הביא דבר תשובה מסיבה שאינו חייב בה. הוא לא הצליח להביא את התשובה הטובה, אבל זה לא אשמתו. שמכל מקום ראוי לחמול עליו. כמו שמנהג לעשות עם שליח שהחזיר שליחות לבעלים. בסדר? כלומר, בניתי עליך, ציפיתי, איחלתי, קיוויתי, בסוף אתה חוזר בידיים ריקות, לא עשית את השליחות. אז אם אתה פושע, אתה פושע, אני לא ארחם עליך. אבל אם זה לא באשמתך, אז תדאג אתה משלח להיות בהבנה, בחמלה, כלפי השליח הזה. האכזבה שלך לא שייכת אליו. יש מעליו, יש מי שמסובב את הסיפור הזה. אל תתקע עכשיו בשליח, כן, בדבר הזה. אז הדינה, מי כותבת פה שכתוב להחמה, כלומר לחמם אותה. לחמם את היונה, להחזיר לה את הכוחות אחרי שהיא יצאה אל המבול הקר. בסדר, זה לכאורה צורה. כתבה לי מישהי שהיא ממשפחה שכולה. היא כתבה שכשבישרו לה לפני שנים, כשהיא הייתה ילדה, אני חושב שהיא משפחה שכולה על אח שלה, אני לא בטוח, שכשבאו לבשר לה, באו לבשר להם, עשו את זה בצורה לא טובה. הזיכרון ילדות שלה, שהייתה תרעומת מאוד קשה כלפי המבשרים, וזה היה צלקת מאוד גדולה, וטראומה וכו' וכו'. והיא הבטיחה לעצמה שכשהיא
יגדל, היא תהיה זאת שמבשרת למשפחות שכולות, והיא תעשה את זה אחרת. וזה מה שהיא עשתה. והיא כתבה לי לפני, בתחילת המלחמה הזאת, כמה חודשים אחרי תחילת המלחמה, היא כתבה לי, למדתי על בשרי, שזה לא משנה כמה אתה רגיש, וכמה אתה רוצה, וכמה אתה חומל, וכמה זה, כל מה שבאתי לתקן, ואני באה בחרדת קודש, ואני באה בענייני אני ממעש, היא כתבה מאוד יפה ככה, זה בשורה התחתונה. אתה מביא בשורה כזאת איומה ונוראה, וזה אתה מביא אותה. וזה מאוד מורכב, מאוד קשה, מאוד מסובך. ואגב, באמת הצבא דואג שמי שמבשר את הבשורה הקשה לא מלווה את המשפחה. נורא קשה להחזיק את שני הדברים האלה ביחד. כאילו צריך להיות כאילו מלאך רע, מלאך טוב, כאילו, כביכול. וזה באמת מסובך. וזה מה שאומר פה הנציב, מאוד קשה לא להיות בתרעומת על השליח. גם שאתה יודע שהשליח הוא לא השם, זה לא שלו, זה לא קשור אליו. קל וחומר, כן, זה כאילו לקחתי לקצה בגלל הימים האלה, בגלל מה שקיבלתי מאותה אישה באמת. זה הקצה. אבל בתווך יש בעולמנו הנורמלי, השפוי, הלא מלחמתי וכולי, יש הרבה פעמים אנשים שאומרים לך בשורה, שהם... טרידה אותך ומכאיבה לך ואתה כועס עליהם. אבל זה אומר, תהיה בחמלה לשליח, זה לא שלו, הוא לא אשם, גם אם הוא נכשל ולא באשמתו, זה לא שלו. טוב. שליח שיחזיר שליחות, זה כאילו אומר, מצטער, אני לא יכול, תעשה אתה את זה בעצמך. כן, בצורה כאילו הגמרתית, זה נתתי לו נגיד איזה כסף ללכת לקנות משהו, והוא חזר עם הכסף. הוא החזיר את שליחותו, הוא כאילו לא עמד במשימה, החזיר לי את מה שזה, אבל בצורה הרחבה, זה כמו שאת אומרת, שליח ששליחותו לא צלחה, והוא בא עם בשורה לא טובה, הוא בא עם בשורת כישלון. היונה שחוזרת ואומרת, אין עולם לחזור אליו, אין לאן ללכת. בסדר? צריך להבין שבתודעה של נוח החיות וכו', לא ברור שיהיה לאן לצאת. לא ברור, לא יודעים. יש פה משהו מאוד מאוד קשה, אנחנו רואים שגם אחרי שהיונה תחזור בפעם השנייה עם מלא של זית, והתיבה תיפתח, נוח לא יצא, אף אחד לא יצא, עד שהקדוש ברוך הוא אומר להם, צא מן התיבה. יש פה חרדה מאוד מאוד גדולה, יש פה סיפור מאוד קשוח. טוב, בואו נקדיש את הזמן שנשאר לנו לדור הפלגה. רק אם אפשר לרגע, בדוגמת קיצון נוספת, שזה ממש הזכיר לי המילים של הנציב, בנושא שהאונקלוס מתרגם גם בתחילת הפרשה, שכולם כבר הביאו בציטטו, שהמילה חמאס חטופין, אז גם בהקשר הזה, במיוחד למשפחות שסובלות סבל אינסופי בהיות יקיריהם עדיין בעזה, שהם יכולים להיות בתרעומת גדולה מאוד על השליחים. גם שם להגיד מה זה הדבר הזה, הם לא מביאים עסקה, הם לא סוגרים את הסיפור, בין אם זה אולי העומד בראש, ראש ממשלתנו, ובין אם זה השליחים שנקראים כל פעם לשיחות בקטר, במצרים. אז יכול להיות תרעומת מאוד מאוד גדולה על השליחים, אבל פה הנציב מלמד אותנו שעל אף הסבל האדיר שהם חווים, עדיין התרעומת לא צריכה להיות כלפי השליחים, אלא כלפי הרשעים שמונים. ובאמונה גדולה שקדוש ברוך הוא מאחורי הכל, והוא יודע מה הוא עושה ולמה הוא עושה את זה. בשביל זה צריך אמון בשליח. הסוגיה היא האמון בשליח. בעזרת השם, שיהיה אמון. אני בדידי אהבה עובדה, יצא לי להיות אצל משפחה, אני לא אגיד, לא אצבע בשום צבע, שהגיע האחראי מטעם הצבא לקשר איתם, ואמר להם שבחודש האחרון, בחודשיים האחרונים, אין שום ידיעה. הייתה ממש התפרצות עליו, ואחר כך חיבקו אותו,
ואמרו לו, אנחנו מבקשים סליחה, פשוט, על מי נתפרץ? אז אנחנו מתפרצים עליך. מה שהיה שם, כולם היו בדמעות, זה היה רגע ממש... טוב. אז והיית אולי רגע... מצד האמון בשליח, זה גם, אני מנסה לחשוב על העורב. לעורב לא שלחו יד. הוא גם הלך הלוך ושוב. נכון, נכון. נכון, את צודקת. קשור באמון בשליח. תאהבי כל הארץ, שפה אחת, או דברים אחדים. אומר הנציב, אני, תראו, אני אגיד ככה. שיטת הנציב בדור הפלגה היא שיטה מכוננת, גם אני הזכרתי אותה כמה פעמים בעל פה בלימודים שונים, אולי גם פה. הבאתי קצת ציטוטים, אני קורא אותם ברצף ואדבר בשטף, בסדר? כי זו תמונה שלמה, אי אפשר לעצור אחרי כל אחת. זה גרם לחטא אחד, היינו שיסכימו לשבת כולם בקיבוץ אחד. זהו נגד רצון השם שאמר שירצו בארץ ורבו בה, היינו להתהלך לאורכה ולרוחבה, כי לשבת יצרה, לא תוהו ברעה לשבת יצרה. כלומר, בעיה ראשונה, כולם מתכנסים במקום אחד ולא מוכנים לבנות את העולם מחדש, לא מוכנים להביא ברכה מחודשת לעולם. דברים אחדים, לא באר הכתוב הדברים אלא ברמז, כמובן במדרשים, אבל לא פרשן הכתוב. כי אם שהיו דברים אחדים, ללמדנו דלא משום הדברים מתעורר הקדוש ברוך הוא. כי אם בשביל שהיו אחדים, יהיו מה שיהיו. דבר זה, אם כי לפי הנראה אין בזה שום עוון, אדרבה, חבו הצווים, גם כן ראוי להניח, אבל כאן גרם לחשוב דבר שיצא לתקלת היישוב כאשר יבואר. אומר הנציב, הרי לכאורה, כשאנחנו קוראים את הפשט בסיפור דור הפלגה, אנחנו באמת לא מבינים את הקדוש ברוך הוא. הלוואי עלינו. מי לא מוכן לקנות היום שכל הארץ תהיה שפה אחת ודברים אחדים? כולם בהסכמה, כולם אחד, כולם הרמוניה, נו, מה, אני מוכן לשלם על זה מיליונים, מה? במיוחד שאין לי מיליונים לשלם. תמיד אנשים שמוכנים לשלם מיליונים, זה אלה שאין להם את המיליונים לשלם. אני מוכן שאלה שיש להם ישלמו מיליונים. טוב, אז לכאורה מה הבעיה? לכן המפרשים מחפשים את התוכן. הם אמרו, נעלה לשמיים ונלחם עם הקדוש ברוך הוא. או שיטה אחרת מתרשרה ברש"י, שהם אמרו, פעם בכך וכך שנים העולם נופל, בואו נכין להם סמוכות. כלומר, הנרטיב שלהם היה שלא היה באמת מבול, לא היה דור חוטא, לא צריך להפיק לקחים, זה סתם תופעת טבע, זה סתם צונמי. כן? כלומר, כל מיני בעיות בתוכן. אומר הנציב, אם התורה לא סיפרה את התוכן, כנראה הבעיה לא בתוכן. יהיה התוכן אשר יהיה, יש בעיה בכך שזה דברים אחדים. כלומר, שכולם אומרים את אותו דבר, שכולם מנגנים את אותה מנגינה. אני אספר לכם, קיבלתי בהיותי כביכול סופר, ו... כיוון שאני גם כותב בעיתון, אז כביכול עיתונאי, אז שולחים לי למייל כל מיני דברים לעיתונות וכל מיני זה, ובתור סופר לסופר, אז קיבלתי. וגם פזמונאי. כן, כמובן, אחד הפזמונאים הגדולים בדור. אז קיבלתי עצומת הסופרים והמשוררים כנגד החוק. שעכשיו בכנסת לפסול מי שתומך בטרור וכולי, ויש שם עצומה, אש וגיצים, וזה זה ככה תהיה מדינה דמוקרטית, וככה, ודברים מאוד חריפים, ומלא סופרים, משוררים, חותמים, מלא מלא מלא. אז אני כתבתי, אני חשבתי שאני כותב רק למחולל העצומה, לא ידעתי שזה בתפוצת נאטו, ואני כתבתי ש... כשלעצמי, כשאני רואה שכל הסופרים וכל המשוררים בארץ, כולם חושבים אותו דבר, כולם מנגנים את אותה מנגינה, כולם שרים את אותו שיר, אני שואל את עצמו, מה קרה לאומנות?
האם אומן לא אמור לחשוב מחוץ לקופסה? האם אומן לא יכול להיות עם חוש ביקורת? האם הדבר היחיד שנשאר מהאומנות זה שכולם מתייצבים לפזמון חוזר, כולם שרים אותו דבר? זה, אמרתי להם, בלי להיכנס רגע לדיון. זה כבר עצומה עשירית שאני מקבל בשנתיים האחרונות. כולם אותו מנגינה, כולם מתייצבים דום. וזה בעייתי, בסדר, הדבר הזה. טוב, אם תגלו שלא קיבלתי פרס ספיר לספרות, זה כי שרפתי את עצמי. בסדר? לא כי אני לא ראוי לפרס, ודאי ראוי לפרס. פשיטה, מה? קיצור, עכשיו יש לי איזה, יש לי הסבר פוליטי על הכישלון הספרותי. אני מסודר. טוב, אז זה מה שאומר הנציב. כשכולם מנגנים אותה מנגינה, זה בעיה. אגב, אני חושב את זה לא רק על סופרים ומשוררים. זאת מחשבתי בכלל. גם כאשר יש מחוזות של תפיסות עולם דתיות, שאסור לזוז מילימטר מהמשבצת, שמי שחושב אחרת מוקה. שזה, אני אומר את אותו דבר, אני חושב את אותו דבר, אני מפחד ממשטרת מחשבות, זה משהו, ומשטרת מחשבות לא צריכה להיות הרבה פעמים בהפחדה, לפעמים היא גם, אבל לפעמים היא, אתה תשלם מחיר, אתה ידאגו זה, בסדר, הדברים האלה, צריך לדעת אותם. טוב, ממשיך הנציב ואומר, ויש לומר משהו? כן, מישהו כתב שגם כשכל אנשי המודיעין מנגנים את אותה מנגינה לגמרי, לגמרי, אמיר כתב, לגמרי. סליחה, מישהו אמר משהו? כן, תומר, זה כמו שהגמרא אומרת, אם כל הדיינים... איזה תומר זה? תומר, כן, ביטון. הרב תומר, כן, אתה לא סופר ולא רב, ואני רב. בכל מקרה, אז אני אומר, זה כמו שהגמרא אומרת, שאם כל הדיינים מחייבים את האדם, אין סיכוי, כאילו, זה לא, אף אחד לא יתאמץ שם למצוא משהו, אז זה לא... זה זכאי. נדייק רק, זה בדיני נפשות, כן? רק להגיד את ה... בדיני, כן, כן. בדיני הנפשות, אם כולם מחייבים, עושים את הדין. לכאורה נגיד, יש הסכמה מקיר אל קיר. ברור שהוא עשה את זה. לא, אם אף אחד לא מעז לחשוב אחרת, יש לנו בעיה. יפה, דוגמה מעולה. מעולה. תודה. מצד המעז לחשוב או מצד הציפייה לראות אם יש כוח של לימוד זכות? זה אותו דבר, בשביל שיהיה אפשר בכלל לדון, צריך מישהו שיגיד אולי הוא זכאי. בשביל שיהיה אפשר לתקן את העולם, צריך מישהו שיגיד אולי אנחנו לא הולכים במסלול הנכון. יכול להיות שהוא טועה, אנחנו בסוף אחרי רבים להטות. אנחנו כן נלך אחרי הרוב. אבל אם אין רוב ומיעוט, אלא יש דברים אחדים, אז אין משמעות לדברים. אין משמעות. אני נזכר מה כתבתי להם במדויק. כתבתי להם, אם כולם שרים את אותו שיר, מנגנים את אותה מנגינה, רואים את אותם מילים, יכול להיות שאף אחד לא קרא את המילים. כאילו, אתה כבר זה? אתה כבר... אתה בשביל, אתה צועד בשביל, נו. טוב, ממשיך הנציב ואומר, ונשרפה לשרפה, כל הפסוק אינו, אין בו עניין שראוי להודיע על עניין הסיפור. מה לי אם היו להם אבנים לבניין, או בנו בעץ, או עשו שריפת לבנים? כבר לפני המבול כתיב ההיא בונה עיר. נראה דכאן מרומז קבלת חז"ל, דאפילו אברהם אבינו לכבשן האש. מגוף הפסוק אשר הוצאתיך מאור כשדים אין הכרח, דלפי הפשט ומקום נקרא אחי. כמו דכתיב בארץ מולדתו, באור כשדים, יצאו אותם מורכזים, אלא כאן מרומז העניין. די ודאי די לפי הקבלה שהפילו את אברהם אבינו לכבשן האש, ועשו כבשן האש בשביל זה. אלא היה אתון נור היקידתא לצורך הבריות, הודיע זה הכתוב שהיה כבשן לצורך עיר ומגדל. מזה נבין כמה גדול ועמוק היה הכבשן, מזה הכבשן ניצל אברהם אבינו. אני ממשיך רגע ברצף ואז מדבר. וראשו בשמיים זה ודאי לא יעלה על הדעת שיהיה עיר אחת לכל העולם, אלא כסבורים יהיו שכל הערים סמוכות ותפילות לאותו העיר שבה המגדל, יהיה המגדל לצפות ממנו למרחוק אחר כל היישוב שלהם, שלא יהיו נפרדים בארץ אחרת, על כן יצרח שיהיה ראשו בשמיים. ונעשה לנו שם,
אנשים משגיחים וממונים על הדבר, יהיו שרי צבא להעניש את העובר, דבלא זה אינו מועיל למגדל. כל זה עלי חשש ונפוץ על פני כל הארץ. אמנם יש להבין מה חששו אם יצאו כמה לחוץ לארץ אחרת, מובן שזה היה שייך לדברים אחדים שהיה ביניהם. באשר אין דעות בני אדם שווים, חששו שלא יצאו בני אדם מדעה זו, ויהיו במחשבה אחרת. על כן הם משגיחים שלא יצא איש מיישוב שלהם. מי שסר מדברים אחדים שביניהם, המשפטו לטרפה, כאשר עשו לאברהם אבינו, נמצא שהיו דברים אחדים שביניהם לרועץ, החליטו להרוג את מי שלא יחשוב כדעתם. אין עם אחד, משמעות עם, היינו מנהג אחד. אתה אינו אלא התחלת דברי עבירה, מה שרוצים שיהיו ביישוב אחד. לא ייווצר מהם כל אשר עזמו לעשות, וכו' וכו'. אומר הנציב. אני אגיד את זה בצורה הבאה. דור המבול, דור אגואיסטי, פרטי, אף אחד לא ערב לשני, כל אחד רואה בשני הזדמנות לקחת. והעולם נחרב. והדור הפוסט-טראומטי של אחרי המבול, הוא לוקח את התזה והוא בונה את האנטי-תזה. אנחנו נהיה קואופרטיב, אנחנו נהיה רוסיה הקומוניסטית, אנחנו נהיה צפון קוריאה, אנחנו נהיה מקום, ואולי רוסיה זה דוגמה יותר טובה, אנחנו נהיה מקום שכולם חושבים אותו דבר. ולכן גם יהיה מסך ברזל ולא יהיה אפשר לצאת למערב ולקבל מהמערב וכו'. כאן כולם יחשבו אותו דבר. ויהיה האח הגדול, כן? המקור האח הגדול זה לא תוכנית הטלוויזיה. תוכנית הטלוויזיה היא השראת האח הגדול. האח הגדול זה ברית המועצות שיש. יש מגדל ויש קגב. ומי שחושב אחרת, אומר אחרת, מתנהג אחרת, הוא נעלם. אז אותו דבר, היה מגדל, שממנו משגיחים על כל הערים, רדאר כזה, אנשי קג"ב, משטר מרכזי, כולם צריכים ליישר קו עם מה שחושבים. והדבר הזה, הוא גורם שמי ש... מה הבעיה אם התרחקו? התרחקו קשה להשגיח. התרחקו, יחשבו אחרת. אדם תבנית נוף מולדתו, תישאר פה, אנחנו ננהל את המחשבות שלך. ומי שחושב אחרת, כבשן האש. ואברהם אבינו חושב אחרת. ובגלל שאברהם אבינו חושב אחרת, הוא מזומן ישירות לכבשן האש. זה הסיפור. וזה מאוד חשוב, כי הרבה פעמים עולם דתי, בוודאי עולמות דתיים שפגשנו בעמים אחרים, עולם דתי הוא הרבה פעמים מחנך לזה שבני אדם לא יחשבו, ואז הם יהיו כפופים לחשיבה הדתית. ככל שתחשוב פחות, בנצרות הקתולית, הזכות בכלל לקרוא בברית החדשה ולפרש אותה, נמצאה רק אצל האליטה. חלק מהמהפכה הפרוטסטנטית הייתה כדי לאפשר להמון להיות נגיש לדבר הזה, ואנחנו באמת רואים שינויים דרמטיים. אצל הדרוזים רק אנשים מסוימים יודעים בכלל מה הדת אומרת. מה היא בכלל אומרת? וזה נמצא בעוד זירות רבות רבות. אצל עם ישראל כולם תלמידי חכמים. כולם מצווים ללמוד תורה והגית ביום ובליל. ואיזה תורה? תורה שכל הזמן בנויה מקושיות, ממחלוקות, מבירורים, מהדבר הזה. אנחנו לא עומדים ומדקלמים הוראות. אנחנו כל הזמן מנסים להבין מהי טעמה, פשיטה, מהי כסבר, מה זה, כל הזמן בירור. כדי לבנות חיבור וקשר, וכדי לבנות 70 פנים של תורה. 70 פנים, זה כלל הריבוי. כן, בגימטריה עין, 70, כלל הריבוי. ויש פה ממש כאילו קריאה מהדהדת לדבר הזה. ברור שיש גם את המחוץ ל-70. אבל כשאומרים שכולם מחוץ ל-70, אז אתה לא ב-70, כן? זה... טוב, זה נאומי להיום. מי מוסיף? רק נקודה מאוד מעניינת עכשיו שיוצאת מכוח זה, שהקושייה שרש"י מביא בשם חז"ל ועונה עליה, יוצרת קושייה מאוד מאוד קשה בשיטת הנציב. הרי רש"י שואל,
מדוע דור המבול נכחד והושמד לחלוטין, ודור הפלגה רק נפוץ על פני כל הארץ, אבל נשארו חיים. אומר רש"י בשם חז"ל, שגדול השלום. זאת אומרת, בזה שדור המבול היו בבן אדם לחברו רעים, אחד נגד השני, אז זה הקדוש ברוך הוא לא סובל, זה אין מקום, אין קיום בכלל לדבר כזה. אבל כשיש אחדות שלום בין אדם לחברו, וכל המלחמה היא נגד קודשא בריך הוא, וראשו מגיע השמיימה, כביכול להילחם בריבונו של עולם, אז זה השם מוכן למחול, על כבודו הוא מוכן למחול. ואז הוא נותן לעולם, הוא נותן לאנשים האלה להתקיים. לפי הנציב, השאלה מתחדדת הרבה יותר, כי בעצם יש כאן שני דורות שיושבים על בן אדם לחברו. רק שכמו שהרב הגדיר בתמצות, או אגואיסטיות, שאדם לאדם זאב, לא אכפת לי מהזולת, או אכפתיות יתר, שאנחנו רוצים שכולם יהיו בפנים ולאף אחד לא תהיה דעה אחרת. אבל הוא כותב מפורש, וזהו דבר רצח ושוד המשחית היישוב לגמרי. ככה הנציב פה מסיים את העם אחד הזה, שזה גם בן אדם לחברו, שלא לא, לא, לא מאפשרים לחבר להיות שונה ממני עד כדי הריגתו, אם הוא שונה ממני. אז למה הם רק נפוצו והם הושמדו כליל? כנראה שמה שהוא הקדים ואמר הנציב פה באיזשהו מקום, שהוא ציטט מהושע, חבור עצבים אפרים הנח לו, שהחיבור, על אף שהוא חיבור שמשחית, וחיבור לא נכון ולא אמיתי, אף על פי כן הנח לו מתבטא יותר מאשר כשיש אגואיסטיות וחוסר אכפתיות אחד מהשני בצורה מוחלטת, ואין אחדות בכלל. אז אחדות מזויפת יותר טובה מחוסר אחדות. ככה יוצא מההשוואה בין הדורות. יפה. תודה רבה, תודה רבה. מישהו עוד רוצה להוסיף משהו לפני שאנחנו אומרים שבת שלום? טוב, שבת שלום ומבורך. חודש טוב. שבת שלום. תודה רבה רבה לרב.